מעמידים אותם בדוכנים כאלה, עושים להם, אומרים, מי הק?
מהכלב הכי כלב. ואומר לי, זה מטבע הדברים, יש המחירות, מובנים, מתנברים לילדים, זה אירוע חילול שבת. אמרו לי, זה בשבת תמיד, וזה אירוע שהוא חילול שבת. אמרתי לו, רגע, והוא מביא את הכלב לגוי, הוא אומר לי, אין כזה דבר, יהודים מתעסקים איתו, וזה, אמרתי, אני אסגור את השאלה מכל הכיוונים. הוא אמר, מתעסקים עם הכלב, וזה, כל האירוע הזה אירוע של חילול שבת. טוב, חזרתי ליהודי, דווקא זה רב, ששאל את זה בקבוצה של רבנים, אני עניתי לו את התשובה, שבדקתי גם מה זה תערוכת כלבים, חורים, בעלים של כלבים, יש לו חברה של מוצרי מזון לבעלי חיים והכל, מכיר את התחום טוב טוב, נושם אותו כמו שאומרים. אמרתי לו, אפשר לעשות את זה. פתאום אמרתי, רגע, למה נקלע לי כזאת שאלה? אנחנו יודעים בשם הבעל שם טוב שיהודי לא רואה, אין דבר בלי השגחה פרטית. כל השגחה פרטית. אם נגיד לך שיהיה לך כזאת שאלה, יש פה איזה משהו. אמרתי, רגע, הוא דיבר על משהו שנעשה כל הזמן, שיש תערוכת כלבים בשבת. התקשרתי לו, אמרתי לו, תגיד לי מה עניינים? אמר לי, ברוך השם, למה אתה לא עושה תערוכת כלבים ביום שישי? אמרתי, אמר לי, מה, אני לא עושה תערוכת כלבים, אני מוכר להם אוכל. אני לא מתעסק עם זה. אמרתי לו, אבל יש לך שטחים, יש לך אזורים, אני יודע, יש כל מיני שטחים. תעשה תערוכת כלבים. אל תכתוב לשומרי שבת, כי כל הסוגיה של לגדל כלב הוא גם מורכב. כתוב, אסור לגדל כלב רע בתור ביתו. זה אומר, כלב רס, או כלב זה. לא תכתוב כלבים בשומרי שבת. תעשה תערוכת כלבים יום שישי, לא רב אמר לך לא כלום, אני אומר לך משושו. אתה תמנע אנשים לחלל שבת. תעשה יום שישי קיץ, עכשיו תארגן. אמר לי, רעיון טוב. אמרתי לו, אני יודע שיש לו איזה שטח כזה, כזו גינה שלו, גדולה. אמרתי, תעשה שם. אמר לי, מה, הרב, אתה רואה איזה שיש לי משהו יותר גדול? תבוא לבקר. אז היום לקחתי את המשפחה, אני עכשיו חזרתי עם הילדים, והבן שלי הגדול הגיע לשיעור. לקחתי אותם לראות, לאשר את המקום, את ארוחת כלבים. אז ראיתי את המקום הזה ככה, מקום יפה, והוא אמר לי, הולך לעשות את זה בזאת השם. כן, לזכות אנשים שלא יחלו שבת. עכשיו, הוא לא יכתוב, הוא יביא חברות שעושות את זה, עשו את זה אצלו בשטח ביום שישי. לפעמים, להעמיד בעבירה זה גם עניין. לא נכנס לזה סוגיה של גדל כלבים, כן גדל כלבים. לכן אמרתי לו, אל תכתוב לתערוכת שומרי שבת בגדל כלבים. אל תעודד לי, אל תכנס לסוגיה הזאת. תעשה, תביא מישהו שעושה, תן לו מכינה את השטח שיעשה ביום שישי. וזה תמיד צריך לחשוב, איך אתה מפחיד בייסורים. אומרים ליהודי, עשה את זה פחות, אל תעשה, עשו ביום שישי, ככה יש זכיחה פרטית. לפעמים אתה, שואלים לך שאלה, אתה עונה את התשובה והולך לישון. תחשוב מה אתה יכול לפעול על הדרך בעניין של תורה ומצוות. אז גם עכשיו יש לו שם גם כלובים של בעלי חיים, אז יש לו רק בעלי חיים טהורים בשטח שם. אז ראינו שם תרנגולים, כבשים, עיזים, מה שהיה שם. אז זה, אמרתי לילדים שלי, פרשת שמיני, זכינו לראות, זאת החיה אשר תאכלו, וזאת החיה שלא תאכל, כי לשמירה לא אוכלים, ואת הבעלי חיים האלה אוכלים. שם שמיים כמובן. ידוע, שאלה שרים לי שואל, למה הקדוש ברוך הוא אמר, מפרס כבר שם על הדירה? למה לא כל, במה שיש לה פונפון על האף או אוזן ארוכה? הרי זה לא שהקדוש ברוך הוא בא לעולם הזה עם התורה, ואמר רגע, רגע, במה זאת עם על הדירה אותה תאכלו. הוא מייצר את הבהמות. אנחנו כולם מכירים את הזוהר, שהזוהר אומר, הסתכל באורייתא, הוא ברא עלמא, הקדוש מסתכל בתורה בראת העולם, זה לא שהיה בהמות, בא הקדוש ברוך הוא מתן תורה, אמר, נמר לא אוכלים, כבש אוכלים. הוא ברא את הנמר, הוא ברא את הכבש, הוא ברא את הנמר עם כאלה תופעות, הוא ברא את הכבש עם כאלה תופעות, ואמר לך את זה אוכלים. למה לא עשה קונפון על האף? משהו גדול איתו, קונפון גדול על האף. עכשיו מה התשובה הפשוטה? אם היה עושה קונפון על האף, גם הייתי שואל בשיעור, למה קונפון על האף ולא קונפון על הרגל? אבל בסוף, כל דבר בתורה הוא מדויק. זה שהקדוש ברוך הוא אמר, אני רוצה מפריס פרסה ומעלה גירה, זה סימני כשרות מיוחדים. חזרתי את זה כמה פעמים, אבל אני חושב שזה מסר צריך לחזור אותו כל הזמן. הרבי מביא לשיחה ואומר ככה, תסתסיף, נטריף. אני מדבר עכשיו על המפריס פרסה ומעלה גירה. תזכיר לי, בסוף השיר, מהזמן אני אגיד לו שעל העוף נאכל במסורת. עוף הרי אנחנו, יש לו סימנים, זפק, הוא כיוון וכו', ועם הרגליים שלו, אבל פה לא בודקים ככה עופות. ופה על העוף צריך מסורת. אז יש וורט הזה, שמעתי פעם מישהו, מהזמן. אני חוזר מפריס פרסה ומעלה גירה. אומר הרבי, זה סימני כשרות באדם. התכונה של מעלה גירה ולהפריס פרסה, אם אתה מפשיט אותה מההגדרה הגשמית של בהמה שהיא אוכלת פעמיים, של הקיבה שהיא לא עושה שום פעם, והמפרסה פרסה ברגליים, קח את זה לרעיון, יש פה מסר של כשרות. מעלה גירה זה אומר דבר ראשון, אתה לא עושה שום מהלך בחיים שלך בלי לחשוב פעמיים. אתה לא עושה את זה פעמיים. בקליפה, הכל מיידי. הכל למה לא. קדושה אתה חושב פעמיים בכל דבר. אין להיות אימפולסיבי. יש לנו נחשון ולמנדב שקפץ למים, יש לנו פנחס שדקר את נשיא שבט שמעון ואת קוזבי בצור. זה מקרים נדירים שאנחנו מדברים עליהם. אבל היום יום של יהודי שומר תורה ומצוות, זה לא דקירות ולא קפיצות המים.
היום יום של יהודי שומר תורה ומצוות, זה להיות מאוד מאוד מחושב בתורה ובמצוות שלו. זה לעלות גירה. וגם בעבודה, בבית, במשפחה, חינוך, לפני שאתה מוציא מילה רעה, לפני שאתה אומר מילה על אורחיות, לפני שאתה מתחייב על משהו, כל דבר אתה חושב פעמיים, זה סימן קשרות. אדם שלא חושב פעמיים, זה עדר סימן קשרות. אדם חושב פעמיים, זה סימן קשרות. להפריס פרסה, אומר הרבי, מה זה פרסה? זה שסע מלא, זה ימין ושמאל. יש אנשים, ניתן דוגמה, קודם כל גשמיות ורוחניות. יש אדם כולו רוחניות. אתה לא אומר, תשמע, תשטוף כלים, תעזור לי, תלך הביתה עם הכלים, הוא שומר את הכלים, הוא לא יודע להחזיק כלים. הוא כולו ביער, כל היום צועק אבא אבא. זה לא קשה. אדם חייב שיהיו עוד שני הדברים, ימין ושמאל, גשמיות ורוחניות. אדם שמתעסק רק בעבודה, כל היום אומר, אני מפרנס, עובד כל היום חמור, אומר לו, תעצור להתפלל, תעצור ללמוד, לא, אני בעבודה. זה לא סימן קשור. חייב להיות שני הדברים יחד. אדם שרק לומד תורה ואין לו עכשיו לא מתפלל. לא שוכל לה, ביקורס. מתפלל, אבל הוא מחפף בתפילה. תורה הוא אוהב ללמוד. תפילה, רגושים, דברים כאלה, הוא לא אומר. איך פעם היה איזה גאון? שהיה מתפלל מאוד מהר, הכי מהר במתנסת. גאון. גאון הכי נדון בעיירה, הרב של העיירה, גאון, גאון, הכי מהר הכי מהר במתנסת. הוא היה טיפוס מעניין. יקשו לו פעם, הרב, הכי מהר. אמר לי, אני יודע לקרוא מהר, אני יודע לקרוא, אנשים פה לא יודעים לקרוא. זאת אומרת, יש אנשים שזה לא האופי שלהם. עכשיו נתחיל למערך על המילים כמו שאומרים, או כמו נגיד זה בלשון ההלכה, אומר המשנה ברורה, כמונה מעות. זה לא האופי שלו. בתוך הלכה הוא גם מחכה כזה. יש אדם, אוהב ללמוד הלכה. הלכה זה טכני. ככה עושים, ככה לא עושים, זה מותר, זה אסור, כזה כלי ראשון, כלי שני, כלי שלישי, סדק בספר, אין סדק בספר, ציצית, איזה אורך חוט. הוא תופס את הבן אדם, הוא תופס לו בציצית לחבר שלו, אומר לא, זה פה, תפסו לו ציצית, זה לפי הספרדים, והיה, זה בסדר, זה לא בסדר. יש אנשים שאוהבים את זה, הם אוהבים תקנים, אוהבים כללים, אוהבים את זה. יש בן אדם, תביא לו ללמוד קצת זוהר, תן לו לקרוא תיקון הכללי ככה בבוקר, תן לו ללמוד חסידות, תן לו דברים יותר כאלה, אווריריים, תעזוב אותי, אל תהיה נודנית. יש אדם, אז מגיע התורה ואומר לנו, תפריס פרסה, מה זה תפריס פרסה? תשלם. אתה לא יכול להיות טכנוקרט, מכונת הלכה, אומר לי, אסור מותר, אסור מותר. תחיה גם. אבל מצד שני, אתה לא יכול להיות רק רוחני כל היום. יש גם, יש לזה מעשה בפועל. או ניתן דוגמה, להיות, אני אתן דוגמה שהייתה לי היום. הייתי עם המשפחה שם, נסעתי לשטח של התערוכת כלבים, ובעזרת השם ישבת שישוב התורה, עשינו שינוי תורה ראשון בשטח, גם והכל. והבית שלי היה נעול. המנקה אצלנו מגיע בלילדים, מגיע לנקות. הבית היה נעול, המפתחות היו עליי. אז ביקשתי ממנה אם יכולה לנסוע במונית לבית חב"ד, כי בגלל ששיפצנו עדיין נשאר, כשאתה משפץ מקום, אתה צריך לנקות אותו 20 פעמים. גם אם אין חברת ניקיון עדיין לא עוזר. זה מקום, גם מגיע עוד איזה איש מקצוע ולחלק, עוד איש מקצוע לטפל בדלתות, לטפל אותם, לחזור, אתה לא יוצא מזה. אמרתי לה, תעשי אותו בקיר מונית, שלם לך יותר, תעשי לבית חב"ד נקי. ואז אני נזכר שאין לי ציוד בבית חב"ד. כי בגלל ששיפצנו הכל, הוצאתי את כל הציוד של הניקיון, זרקנו הכל. אני יכולה להעפנו הכל, אמרתי, אני אגיד חדש. מטאטא ויאה יש לי, אבל לא, סמרטוט לא כלום. 6:30 בערב, פארק המלך וחצי נסגר. מה אני אעשה? והיא כבר בדרך במונית. צריך לנקות את בית הכנסת, זה מחר בבוקר. אין לי ציוד ניקיון. עכשיו, אני מסתכל בטלפון שלי, מי אני יודע מה אני אומר, אלה שעובדים מאוחר. נזכרתי לזה מנהל פיתוח. בחור מנהל פיתוח של 20 עובדים תחתיו. הוא מגיע מדי פעם לשיעורים, שם בחור רציני, מסודר, בוגר ישיבה. אני אתקשר אליו, יכול להביא לי מגע וסמרטוט מהמשרד שלו. אבל אנחנו אומרים, כשאין מראה גם את הטלפון. התקשרתי אליו, מה העניינים? אתה בא לדעת, אני מכיר, כן, אני אוטוטו יוצא. תגיד, אתה יכול לעשות לי טובה? אמרתי לו, נקפוץ לבית חב"ד לראות, כי אמרתי, אולי יש כן לטאטא ומגע, מגע וסמרטוט וחומרי, אולי. אני צריך לך טובה. תבדוק לי את ה... אם יש בבית חב"ד, אני שואל קצת שקט, מה קרה? הוא אומר לי, אין בעיה, אני הולך לבדוק. הוא אומר לי, אין, יש רק לטאטא ו... אמרתי לו, אתה יכול להגיד מהעבודה שלך אולי? קיצר, אני מסנדט, מסנג'ה אותי, כמו שאומרים ביידיש. ואז, וואלה, בסוף לא מצאנו. הוצאתי איזשהו שליח ברחובות שייסע להביא לנו מישהו שהביא ומטאטא להם מגע בזה מהבן. סיימתי את השיחה איתך, התקשבתי לך, חזרתי לך להחמיא לך משהו. אתה בן אדם, גם בתורה הוא תמיד יש לו ראש טוב, תמיד חכם, וגם בתחום העסקי שלו, בפיתוח, בחברת הייטק, מתכנת על. אתה לא בן אדם עכשיו סנג'ר אותו, הולך להביא מגע ויעל וכל זה, אבל שמעתי שנייה שקט בסוף זה, הוא לא רק זרם, הוא אומר לי, תבדוק עם החברות האחרות, אתה מכיר עוד אנשים, לראות אותם, יש שם עדיין אור דולק, תתקשר אליו,
הוא נהיה פעיל. אמרתי לו, בדיוק השבוע, מסרתי כמה פעמים את הרעיון הזה שמפריס פרסה. יש אדם, הוא לא בתורה, הוא יבוא לבית כנסת גם, הוא יהיה ראשון בשיעור, הכל. יגיד לו, בוא, אז צריך להרים את הניילון מהשולחן, לאסוף, הוא כבר ברכב, הוא כבר, אין עקבות. זה לא האופי שלו. אומר לכם, מסימן קשור, זה מה שצריך אתה תעשה. אל תעשה מה שאתה רוצה, אתה תעשה מה שצריך. אם עכשיו בבית כנסת צריכים יאה וסמרטוט, אתה תגיד, לך ברחוב עם סמרטוט. מה, אתה זקן בינה לפי כבודו? מה, אתה זה גדול הדור? שאתה זה, וגם בזה, גדולי הדור המתים, היית יכול לראות אותם משאירים עבדה, גם אם זה הזקן בינה לפי כבודו. ואתה לא. ראיתי איתה, בסוף כשהוא זרם, שהוא שינה את הדיסק, בוא נלך להרים את הטל עם הגב, זה התחיל להסתורים בשבילו. אתה עכשיו מנהל איתו, חברת הלך להסתור במסדרון עם הגב, אני רק מהמחשבה מצטבת, להסתור עם הגבים שם ב... סבוב עשה כולו בחלט, לא מצא עבודה, הלך, החליט שהוא מתפרנס בכוח, אה? הסבה מקצועית. אבל זה אני נותן דוגמה למופת. זה דוגמה למופת להפריס פרסה. אתה לא אומר ככה אני. אני אומר את זה בצורה הכי נוטה. אדם שאומר על משהו, בזוגיות שלו, בחינוך הילדים, בעבודה, בתורה למצוות, ככה אני, זה לא קשה. שמענו את המילה ככה אני, תגיד לו דחוף, דחוף, בוא. נביא לך מפקח כשרות, יכשיר אותך. כשר זה שאתה משלב שני קווים. אתה לא יכול לי לשלב שני קווים. כמובן, אמרתי את זה השבוע באחד השיעורים, אז מי שאומר לי, אז הרב בעד ממשלת אחדות. ימין ושמאל, אמרתי, צריך לאחד את הימין והשמאל, אבל בפרס פרסה אמרתי לו, לא. הרבי בעד ממשלה היא ממשלת ימין צרה. כך אני תמיד אמר, יש וידאו מהרבי. מחוץ לכנסת אני חבר אותו. האחדות בנושא הזה צריכה להיות מחוץ לכנסת. שאתה בעניינים של החלטות על צביון ארץ ישראל, אתה לא מפשט. זה החוצה תחבק אותו. אבל כל עוד אתה יכול לשמור על הצביון, אין ברירה. זה לפעמים אתה צריך להיות חד. אבל בחיי היום לא משלך תדע להכיל, תדע להתאחד. לפעמים קבלת החלטות, כמו אין ברירה. יש לך שמאל דוחה, אני מקרב, אנחנו לא חיים בפיקים. אבל בסוף, ביום, יום אחד החי, תמיד אני אומר, הרבה פעמים השיח הציבורי של הפוליטיקה, זה נטו נשאר בפוליטיקה. אנשים חיים ביחד. אפילו שם הם גם שקים. בכנסת הרבה פעמים אתה יכול לראות אותם. יורים אחד על השני בכתבות, בתקשורת, בעניינים. פתאום בכנסת אתה רואה את שני יושבים במזנון, מעשנים, שותים קפה, צדות. נותנים לכל לעם לריב, והם מסתברים, מתחבקים. אז תחומים, לזה תחילים לשמאל. אל תחילים לשמאל לקבלת החלטות. אז זה, על פרשת השבוע, להעלות גירה זה לחשוב פעמיים. זה סימן קשרות, להפריס פרסה, זה לדעת להכין ניגודים. לא תמיד, כמו רבי תמיד אומרים ככה, לא תמיד כשאתה צודק, אתה צודק. תדע מתי אתה מתמרן. החיים האלה הם תמרונים, ואתה צריך לדעת מתי אתה מתמרן. אצל האשכנזים, גם חלק מהמרוקאים קובעים מזוזות באלכסון. כן? באלכסון. אז, אה? למה מרוקאים ככה? למה? כי החב"ד היו במרוקו. אומרים את זה על הרבה דברים, אבל האורז זה שהמרוקאים יכולים לראות את זה. שהוא היה במרוקו? לימדו אותם. אבא שלנו במרוקו? כן. לימדו אותם הרבה הלכו במרוקו. חבל. נכון, נכון. מעניין שהילדים האיראנים הגיעו לאמריקה, הרבי אירח אותם, את ילדי טהרן, והרבי נכנס למטבח ושאל איפה האורז. אמרו לרבי, המטבח פה בלי קיניות. הרבי אמר, אבל אצלם פסח בלי אורז אצל הפרסים. זה לא פסח. צריך לדאוג להם שהם בסגנון שלהם, אבל אצל המרוקאים יש הרבה שלא אוכלים קיניות, או סוגי קיניות, חרצי בזה. אבל מה המסר אני, שאני קובע מזוזות חברות, אני קובע, ואז אני אומר, מה הרעיון של הסיבה לחסום? מה הרעיון ההלכתי הוא, כי יש מחלוקת האם אתה שם את המזוזה ישר, או איך אומרים רוחבי. אז כשאתה שם אותו על הצד, זה כאילו פשרה בין שני הדעות, זה הסיבה. ואיך החבר, יש לי חבר רב ספרדי אסטר, אומר לי תמיד, זה כמו שאומרים לי, נשתהל ונשתהל. יצאת לא שמה ולא שמה. או שמת ככה, או שמת ככה, עשית ככה, יצאת לא שמה ולא שמה. הוא תמיד מגיב לי ככה על הפסיקות של האשכנזים, אבל בכל אופן אני תמיד לוקח את זה כמסר. אתה נכנס למשרד, נכנס לבית חדש, אומרים לך, אל תהיה כזה חד. תדע איפה אתה זז ימינה ושמאלה. אם אתה לא יודע איפה אתה זז ימינה ושמאלה, שלום בית לא יודע. לא מצא כאילו, החזיקו לך לישראל אלא השלום. יש לך, איך כתוב, שלושה דברים העולם עומד, יש לנו שלום העולם קיים. העולם קיים, משנה האחרונה בפרק א', נו. על הדין, על האמת, על הדין, על הדין, על האמת, ועל השקוע בן מלא. על הדין ועל האמת ועל השלום. אז מורבי אומרים, אני מכיר מלא רבנים, מלא עסקנים, שהם אנשי דין. מלא שהם אנשי אמת, אבל השלישי חסר. זה השלום. עם דין ואמת לא הולכים למכולת. אתה צריך גם את השלום. בלי אמת, העולם לא קיים.
בלי שלום. סליחה. וזה, שלום זה הכותב בפרשת פנחס, עם ובקטיה, חלק מהספרי תורה. נותן עוד בריתי שלום ובקטיה. למה? שלום נפק ליום שלום קטוע, זה לא צריך להיות שלום הכי מושלם שיש. עצם זה שמסתדרים זה כבר עניין. גם עדיף, הלשון הוא ככה, נראה לי זה וורט שלך מפיחס ניקוביץ, לא זוכר מי אומר את זה, אחד מגדולי ישראל אומר, עדיף שלום קטוע ממלחמה בריאה. זה גם, זה עדיף. אז זה פרשת השבוע לסימני הכשרות. אנחנו היינו לפני פסח באמצע האיגרת של הספיר חבינה שמדברת על איסורים. הרעיון של האיגרת, אנחנו לקראת סופה של האיגרת, אז הזמן שנותר הוא מספיק לנו לסיים אותה בעזרת השם. אני אדבר אותה בעל פה, אבל נסתכל בפנים. אנחנו דיברנו על מושג שאין רע יורד מלמעלה. כל מה שיש לנו, הכל, כמו שאומרים בעברית, הכל טוב, זאת האמת האמיתית. אומר בעל התניא עוד יותר. אדם שלא חי עם התודעה שהכל טוב, באמת מראה שהוא כופר כלפי מעלה. למה? הרי היות שהקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו, ולא כל הארץ כבודו, הוא המציאות היחידה, הקדוש ברוך הוא זה הדבר היחיד שיש. אז כשאתה מראה בעצמך שאתה סובל, אתה לא מכיר את זה שהבן זוג נמצא פה. הרי באור פני מלך חיים, שהמלך נמצא הכל בסדר. אלא מה הסיבה שרע לך? כמו שאמרתי על הרב הזה, שהיה רב אחד אמרו לו הרב, הוא כאילו בא לעשות כאילו הוא עושה עבירה, אמר לו אתם יודעים, רגע, מותר לשתות, עשו לשתות, לא יודע, משהו לא קשה. הוא לא אסור, ומה יקרה לי? הוא לא רב, מלך עונש. איזה עונש? יהיה לך גיהנום. מה יש בגיהנום? הוא רצה להטמיע את התינוק, מה יש בגיהנום? שם אש גדולה. של מי האש הזאת? האש של הקדוש ברוך הוא. האש של הקדוש ברוך הוא? אני בסדר עם האש של הקדוש ברוך הוא. כל הנקודה של גיהנום הזו, הסביר להם, זה שהקדוש ברוך הוא לא נרגש שם. חלק מהעונש זה שיש הסתרה. גן עדן זה התגלות. בגן עדן אנחנו נהנים מזיו השכינה. גיהנום זה הסתרה שאדם לא חי את האמת. דיברנו על כף הקלע באחד השיעורים. מה זה כף הקלע? אז כתוב בכתבי הארי, קולים, כתוב במדרש, זורקים את האדם מסוף העולם ועד סופו. אבל אין גוף. מה הכוונה אתה זורק אותו מסוף העולם ועד סופו? זה את הנשמה. אתה נותן לה לתענים מתענונים של עולמות רוחניים, ואז אתה משליך אותה אותו בקיצוניות לתענוגים גשמיים. לחוות חוויה כזאת. יש הרבה אנשים שחיים ככה גם בעולם הזה, הוא פתאום מגיע לאיזה סיר רוחני גבוה, ופתאום קורס ומתנפץ לשפל של תאוות עולם הזה. הוא בשיא השפל. הסתירה הזאת, הפרטביות הזאת, גומרת בן אדם, בן אדם מתוסכל. זה העונש של כף הקרס. העונש של כף הקרס שבן אדם חי בניגודים על הזהות שלו. גיהנום זה שקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו. גן עדן זה שקדוש ברוך הוא מתגלה. אז אם בן אדם חי עם התודעה בעולם הזה שהקדוש ברוך הוא נמצא, אין נורא. כל הסיבה שאתה מתוח ועצבני מזה שהחשבון מים בעייתי, מזה שאתה חושש על בדיקות רפואיות, רחמנא ליצלן, שאף אחד לא נדע, זה בגלל שאתה לא חי עם התודעה שהשם איתך. אני סיפרתי על הסבא שלי, לפני שהתחלנו את השיעור, סיפרתי על הסבא רבא שלי, ששכב בבית רפואה בקפלן, היה בן 80 ומשהו, ואז הוא התבטא ואמר, על הסתירך בינה לא הולך לי בקלות. האיגרת הזאת, בן אדם סובב בפועל, כואב לו, מעיים, רגליים, קל להגיד. אומרים, קל להגיד, אבל צריך להגיד. אני תמיד אומר לאנשים, כשאני אומר להם דברי חיזוק, קל לי להגיד, אני לא במקום שלך, אבל אני חייב להגיד, זה התפקיד שלי. היה להתקשר על ירד שלי של פסח בחור בדיכאון, חששתי אפילו שיפגע בעצמי. היה בדיכאון אדם מאוד מוצלח שקיבל סתירה מאוד חזקה על החיים שלי. דיבר איתי ממש כמה שעות, שמור לסיסים. חיזקתי אותו. אמר לי, תקשיב, אני זה, אומר לי, הרב, אתה מוכר לי את הדת. הוא לא דתי, אתה מוכר לי את הדת, זה אתה איש מכירות של הדת, זה תפקיד שלי. אמרתי, אני צריך לחזק אותך, זה האמת. אמרתי, אני מבין שאם אני הייתי במקום שלך היה קשה לי. אבל בדיוק, הקדוש ברוך הוא בגלל זה גלגל שאני לא במקום הזה, שאני אוכל לחזק אותך. זה הסימן. בסוף נפלתי עליו, אמרתי לו, תעשה סעודת משיח. סעודה שלישית של שביעי של פסח, עם השם דבר אמר, מצות ארבע כוסות יין. הוא אומר לי, הרב, אני אוכל, הוא אוכל במסעדות, יש מסעדות חדשות היום, חמץ ומצה. אתה מוכר תפריט חמץ, מוכר תפריט מצה, שמעת גם מסעדות. יש מסעדות לא כשרות, אבל בגלל שהרוב עם ישראל, גם אלה שלא שומעים כשר כל השנה, הם נזהרים מחמץ. אז הם רוצים מסעדה, אבל מסעדות לא כשרות. אז הם עושים תפריט. אתה יכול לקבל מנות כשרות לפסח, מנות חמץ, באותו מסעדה. כמובן שזה בעייתי, כי הכלים והכל וכו', אבל ככה יש, מסעדות כאלה, אתה מוכר איזה תפריט שאתה רוצה. אמרתי, הרב, אני אוכל את התפריט, הוא יאכל את התפריט כשר לפסח. לא, כשרות פרטית. אז הוא נותן את הדבר הזה. אמרתי לו, סעודת משיח, זה יחזק אותך. חיפש אותי כל יום ראשון. חיפש אותי להגיד לי שזה שינה לו את כל הגישה. הוא אומר, אני לא יכול, אין לי הסבור להגיד, מהרגע שאכלתי סעודת משיח, אז תפסתי ביום שני, יום ראשון לא עניתי, לא הייתי עם הילדים, איסור חג, יום שני, חזרתי לו, מה זה? הוא אומר לי, השתנה לי כל האוויר. מסעודת משיח. אמרתי, אולי ההשפעה של האלכוהול נשארה לך, אבל בכל זאת יאללה. דרך אגב, אולי נשאר. אמר לי, לא, לא, לא.
זה הכוח של שאתה, אני מביא את זה פה כדוגמה, אתה חי עם הקדוש ברוך הוא. אתה חי עם הקדוש ברוך הוא, הכל נהיה אחר. אומר בעל התניא שאדם מראה שרע לו, כי יכול מראה שהוא לא חי עם הקדוש ברוך הוא. עוד יותר נוסיף בעל התניא, כשאתה מאמין שהכל טוב, אז באמת זה יהיה טוב. מה זאת אומרת באמת? באמת הכל טוב. אבל יש שני פירושים של הכל טוב. יש הכל טוב, שזה טוב הנסתר. זה כמו ניתוח, אם אפשר להיה כל זמן. יש, יש כוח. יש, למשל, אני אתן דוגמה. כולם מכירים את זה, אתה שם את הילד במעון, ביום הראשון הוא צורח והשתולל. שם? השתולל, לא רוצה את המעון. אתה שם את הילד בכיתה א', הרבה פעמים הילד מתחיל לבכות. לא רוצה, אני זוכר היה לי חבר, כיתה א', הגיע הילד אלינו מיבנה. אני יודעת איפה הוא היום. אני זוכר אותו, עולה על הסורגים לקפוץ מהחלון, קומה שנייה. המורה תפס אותו בכוח, המיץ לו. הילד עלה, אני לא פגשתי אותו לכיתה ד'. הוא היה כזה ג'אבר ילד בכיתה א', אני הייתי כזה קטן שהוא היה גדול. אני זוכר אותו עולה על השולחן, עולה לסורגים, זה היה כאלה סורגים חצי, בבתי ספר הזו סורגים אלה, זה היה סורגים חצי חלון. עולה מתחיל לקפוץ. המורה תופס אותו, זורק אותו לרצפה, הוא עולה עוד פעם, משתולל, המורה יזרק, לקח אותו למזכירות, אמר לה, זה נהל, הילד עוד יותר קופץ. לא רצה להיות בכיתה, פחד, לא יודע, היום ראשון של יום הלימודים, מכירים את זה. אבל מה אתה, בסוף אתה מגיע, אתה יושב ליד הילד, או אומר לו, אני אביא לך סוכר ליאור, תיזהר בבית, אני אתן לך סטירה, כל הורה מהסגנון שלו, בסוף אתה משאיר אותו. הילד מרגיש שזה טוב לו, אבל הוא מרגיש שזה רע. ניתוח, רחמנא ליצלן. יבוא איזשהו אפריקני, ייכנס חדר, אפריקני שגר באיזה שם, לא יודע מה זה ניתוח. נכנס לחדר ניתוחים, רואה כמה אנשים חולקים לבלים, סכינים, חותכים בן אדם. אם הוא אדם עם לב טוב, הוא יהפוך עליהם את השולחן. מה יגידו לו? אתה לא מבין. אנחנו דואגים לבן אדם, זה ניתוח. אנחנו צריכים לטפל לו בלב, לטפל לו בריאות, לטפל לו בכליות, אנחנו לא נצטרך, צריכים לטפל. בעצם זה טוב לו. אבל אתה לא מבין. אז זה פערים שיש לנו בעולם הזה. לילד זה טוב שאתה מכניס אותו למעון בכוח. רואה לילד משתולל, אפילו נותן לו דחיפה, אומר לגננת בהצלחה. זה טוב, הוא צריך ללמוד, צריך להתקדם, לא יכול להישאר ילד מפונק בבית, ילד של אמא. צריך לדעת להתקדם. אבל בנקודת מצב שלו הוא רואה שזה רע. על דרך זה כל האיסור העולם הזה שיש לנו, בבעל חי או בזון, זה בעצם טוב. רק אנחנו לא רואים שזה טוב. אם היה לנו את השכל האמיתי לדעת שזה טוב, אז היינו יודעים שזה טוב. זה שלב ראשון. שלב שני אומר בעל התניא, אם אתה תאמין שזה טוב, אתה תראה בסוף איך שזה יהיה טוב גם כשאתה מבין שזה טוב. טוב מוחשי. זאת אומרת, האידיאל שלא נחיה בזה טוב תיאורטי. האידיאל שזה יהיה טוב, חסידים היו אומרים שיהיה לך טוב, שגם אשתך תגיד שזה טוב. אחד, מפטרים אותו בעבודה, חוזר לבית, אומר אשתו, זהו, עכשיו אני אפתח את העסק עם החבר שכל החיים תכננו, ויהיה לו חמור, לא יהיה לו מה לאכול. הוא כבר, אתה יודע, הוא הגבר, הוא חייב להראות שהוא גבר, אז הוא מתחיל לספר לו שהוא קונה את המאדים. והיא אומרת, אם החודש הבא, בקוד שקנינו עכשיו מהי החודש הבא. אז את החסידים המברכים שיהיה לך טוב, שגם אשתך תגיד שזה טוב. זה הכוונה, טוב, הרבי אומר, טוב הנראה והנגלה. טוב מוחשי. זה כמו שכתוב, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל תיאש מן הרחמים. מה הכוונה? שישחטו אותו וזה יהיה תיקון בשבילו? לא, שלא ישחטו אותו. מה הפירוש הפשוט? הרי בדיבר על זה כמה פעמים, מידת הביטחון, זה לא שמה שיהיה זה יהיה טוב. זה שיהיה טוב שאני מבין שזה טוב. אחת הדוגמאות שדיברנו על זה כמה וכמה פעמים במשך השנים. הפסוק על משה רבנו, וירא משה ויאמר אכן נודע הדבר. משה רבנו רואה את המצרי, מכה אותו, ויך את המצרי ואת מנהו בחול. למחרת הוא רואה שני אנשים עברים ניצים, דתן ואבירם, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? ואז קם עליו ואומר לו מה שכולם אומרים היום, הלא הוגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי, מי אתה בכלל? אני אשמיע לך תיק פלילי, אני סוגר אותך מחר. זה בעצם מה שהוא אמר לו. ואז נוסף פה בסיפור, וירא משה ויאמר אכן נודע הדבר. רש"י לא מבין את זה. מה זה הפסוק הזה? וירא משה, למה זה משנה? וירא משה ויאמר אכן נודע הדבר. מה זה משנה בסיפור? אז רש"י באמת כותב, נודע הדבר למה עם ישראל ראוי לגלות. רש"י יש דלתורים, יש מלשינים. אנשים מלשינים אחד על השני, יש מלשינים. אני אומר, זה השם אינם ראוי להיגאל. וירא משה, רש"י מסביר שזה חלק מהסיפור, שמשה רבי מפחד שעם ישראל חמנה נצטרנו ראוי לגאולה בגלל שיש מלשינים. פירוש השני רש"י אומר כמשמעות, שהוא באמת פחד. שואל הרבי, זה היה, הוא היה אמור לפחד או לא היה אמור לפחד? והוא מביא מהמדרש, שמשה רבינו לא היה אמור לפחד. גם אל תירא אותו, זה לא מלך הרשן, הקדוש ברוך אומר למשה רבינו, אל תירא אותו. אומר המדרש, הוא לא היה צריך להתיירא. שני גדולים. הקדוש ברוך הוא התפתיחם והתיירו ולא היו צריכים להתיירות. יעקב אבינו, שהתיירה, והעירה יעקב מאוד ויצר לו, זה היה חטא, ומשה רבינו אל תירא אותו, אינו אומר אל תירא אלא מי שירא. יש אומרים שזה היה ענווה של משה רבינו, כתוב לי כל החסדים. יש אומרים שזה היה חטא.
הוא לא היה צריך לפחד. היה לו כרטיס אשראי מהקדוש ברוך הוא, הוא היה צריך ללכת בביטחון, ואותו דבר משה רבינו. וגם הסיפור הזה אומר, רבי, ככה, שימו לב. וירא משה ויאמר וכן יודע הדבר. ואז מה הפסוק הבא אומר? וישמע פרעה ויבקש להמית את משה ויברח למשה. זה בערך הפסוק, אני לא זוכר אותו במדויק את הלשון הפסוק. וירא משה ויאמר וכן יודע הדבר. משה רבינו מפחד שיצא עליו בוואטסאפ שהוא הרג את המצרי. הוא אומר את הפחד, אכן יודע הדבר. הפחד והאמירה שלו גרמה ששמע פרעה. אם משה רבינו לא היה מפחד, ומשה רבינו לא היה אומר, שפרעה לא היה שומע. מי גרם לשמוע שתשמע? הפחד של משה רבינו. על זה הרי מדבר בשיחה על מידת הביטחון ועל הפתגם, תחשוב טוב יהיה טוב. תחשוב טוב יהיה טוב זה לא סיסמה של אחלה למסעיון. תחשוב אחלה יחד. זה מידת הביטחון. אתה תחשוב טוב יהיה טוב. ואם חלילה אתה חושב שלילי, זה מייצר שלילי. החשיבה הטובה היא תגרום שיהיה טוב. איזה טוב? טוב מוחשי. טוב גלוי. אז יש לנו פה שני שלבים. קודם כל, יהודי צריך לחיות באמונה שכל מה שקורה זה טוב. איך אמר לי יהודי אחד? דיברתי עם איזה יהודי שעשה מהלך קצת מסוכן. לא מבחינה פיזית, מבחינה לא להקלטה. אמרתי לו, איך אתה עושה את זה? הוא אומר לי, אני בידם של הקדוש ברוך הוא. אומר לי, וגם אם יתפסו אותי, ויהיה לי בלגן, משפטים, עניינים, גם אז הקדוש ברוך הוא איתי. אז זה אמונה. אמונה זה שגם אם רע לך זה טוב, זה נקרא אמונה. השלב הבא זה ביטחון, שהטוב יהיה טוב מוחשי. אמונה זה, אתה קשור לקדוש ברוך הוא, כמו שאומרים, ביוק וביקרו. אתה בכל מחיר חי איתו. גם אם הוא ייתן לך סתירה, רחמנא ליצלן איתו, וגם הוא ייתן לי חיבוק על איתו. אפילו בהסתרה של בתוך ההסתרה, אני נותן גם שם ניצן ואומר יתברך. השלב השני, שבתוך ההסתרה פורץ הקדוש ברוך הוא. שמעתי סיפור היום, בשיעור שעשינו, הבאתי חלק מהמשפחה, אחי יהיה בבית שמש, הוא רב בבית שמש, אמרתי לו, תגיד איזה סיפור, דבר תורה, שיעור. אז הוא סיפר סיפור. לכל העובדים שם בשטח שרוצים לעשות את תערוכת כלבים. אז עשינו שם שיעור. לא, זה שטח חקלאי שלו, אבל אני אמרתי לו, תשתמש בזה לעשות שם את זה. אז אחי סיפר סיפור מעניין, סיפר על בחור חבדי, שעזב את הדת. עזב, לגמרי, התנתק מהכל, לא שמר שבת, לא קשור, לא תפילין, הוא החליט שהוא נוסע לטייל לתאילנד. אמא שלו אומרת לו, אתה נוסע לתאילנד, קח איתך תפילין. אז דימה, אמרו, אני אחי מקום במזוודה. אני אמצא לך מקום, פתחה לו את המזוודה, כמו אמא טובה, דחפה לו את התפילין. הוא לא מניח לו כלום, טס לתאילנד. הוא בילה בתאילנד איזה שבועיים, שלוש, אולי יותר, אני לא שמתי לו לפרט הזה כמה זמן. הוא הגיע לאיזושהי מסיבה בתאילנד. מסיבה ביום, מסיבה טבע כזאת. והיה שם בחור די-ג'י רוסי, תקליטה רוסי. הוא ניגש אליו, שים לי את זה, שים לי את זה, הישראלים, אני נותן שוחד לכם, ותשים את השיר הזה, שים שירים ישראלים, הישראלים אוהבים בלגן. שרים שירים ישראלים, כאילו, כל התאילנד, שים שירים ישראלים. טוב, שרים לו פה, שאני תעשה שירים ישראלים. ואז פתאום הרוסי הזה זורק לו מילה בעברית, דיבר איתו באנגלית. אמרו לו, מה? אמרו לו, אני בארץ. אתה מה, אתה יהודי? הוא היה מלך כזה רוסי, הוא אמר לי, סבתא שלי יהודיה. הוא אמר, מה סבתא שלך יהודיה? אמא שלי, אמא שלי, אמא שלי, אמא שלך, אתה גם יהודי. אמרו לו, נה, אמרו לי פעם, הוא ממשיך עם למעלה, למטה, אני לא יודע אם הם יודעים מה הם עושים, אבל הם עושים, מערבבים את החוזר של הרבי, מספרים על הפעם ש... ישב באוטו, הוא ראה בלעדה עם ההילוכים, יגיד לי, אז הוא אמר לו, תתמקד בנהיגה, אני אעבוד את הדלק. תתמקד בנהיגה, אני אעבוד את הדלק. הוא לא יודע מה הוא עושה, זה יגיד לשמאל. אתם מערבבים את הקולות. אז פתאום הבחור החבדי כזה אומר, רגע, הוא יהודי, הוא רק עכשיו מגיד שהוא בעצם יהודי. תגיד, הנחת פעם תפילים? הוא אומר, לא, חיים שלי הנחתי תפילים. ההוא לא מניח תפילים, הוא זכר שאמא שלו דחפה במזוודה, הלך לה איפה שהוא התאכסן. זה היה קרוב לשם, לקח מהמזוודה את התפילים, בא אליו, הניח לו תפילים במסיבה. ואז הוא אומר לעצמו, רגע, הנחת לו. תניח גם על זה? הניח תפילים. מאותו יום חזר להנחת תפילים, הלך להתחזק. היום הוא אברך, שומר תורה ומצוות, חזר בתשובה קלה כמחמורה. בשפל של השפל, דווקא שם, בזכות שהוא השפיע על עוד יהודי. הרבי תמיד אומר, אתה יודע א', תשפיע א', אתה יודע ב', תשפיע ב', אתה לא צריך להיות בבשרים בשביל להשפיע על עוד יהודי. אתה חי בזה דרגה, זה, תשפיע את זה על עוד יהודי. נגע לך שהיהודי הזה לא מניח תפילין, היי, אתה לא מניח, אתה לא עושה, תשפיע עליו. ותראו איפה זה הביא אותו. זה שמעתי מהאחי היום, אין כמה שעות. בוא נקרא את זה בתורתה נגידי. אנחנו בעמוד 232. 232. זה קצת אחרי אמצע העמוד. 232 חבר'ה. אבל המאמין, יש עוד טניות, יש עוד טניות, קחו טניות, אותיות מחכימות, נסתכל מתוך האותיות הטניות. צלי, מה שמך? שרון? תביא כך, תביא כך, תביא כך.
תסתכל מתוך אותי לנתן, זה דבר מאוד מאוד חשוב. בכלל. מי לא קיבל? תביא. אתה רוצה? תביא לו. זה מי? יש לו. תרוצה זה טוב. יש שיחה של רבי שהוא מסביר בעבודת השם הזה כדורגל. לקחת את כדור הארץ ולהכניס אותו לשטח לקטות בו. כבוש את השער. הלאה. אתם רואים אבל המאמין באמצע הדף. שתי שורות באמצע הדף. אבל נקודה יש שם. חכמי האמת. שורה שמתחילה במאוד חכמי האמת. איתי? אבל המאמין לא יחוש משום איסורים בעולם. ובכל ענייני העולם אין בלב שווים אצלו בהשוואה אמיתית. ומי שאין שווים אצלו, שווים לו, מראה בעצמו שהוא מערב רב. דלגרמה הוא עביד, הוא עושה בשביל עצמו. ואוהב את עצמו לצאת מתחת יד השם ולחיות בחיי הגויים בשביל אהבתו את עצמו. אדם שכואב לו על האיסורים הוא חי חיי הגויים. ועל כן הוא חפץ לחיי בשרים ובין ומזונה, כי זה טוב לו. ונוח לו שלא נבוא לשים לבעל התן מחריף. זה לא הסגנון בדרך כלל בתן. בן אדם שהיום מתחיל להתבכיין אומר בעל התן, נוח לו שלא נבוא. כי עיקר בריאת האדם בעולם הזה הוא בשביל לנסותו בניסיונות אלו. בן אדם שואל למה נבראתי בעולם הזה, בניסיונות. ולדעת את השם בלבבו לפני לבבו אחרי, וזה יסתכל איתי בתן, אחרי אלוקים אחרים, שהם תאוות הגוף המשתלשלים בסדרה אחת. ובהם הוא חפץ, או אם חפצו ורצונו לחיות חיים אמיתיים, המשתלשלים מאלוקים חיים. קופצים לעמוד קי"ז, ויאמין, שורה שלישית שם. ויאמין שבאמת הוא חי בהם, כל יום. וכל צרכיו וכל עניינם משתלשלים באמת, בפרטי פרטיותיהם שלא מסתרה. להאמין באמונה פשוטה שכל החיים שלך משתלשלים לא מסתרה לך, כי מהשם יצדקה ברכוננו. השם הוביל אותך מכל מקום שאתה זז, לטוב ולמוטב, הוא מזיז אותך. ואין מילה עבורו, שום דבר לא מגיע בלעדיו. ואם כן, הכל טוב ותכלית. אם הכל זה הקדוש ברוך הוא, כמו שאמר אותו רב, זה אש של הקדוש ברוך הוא, אז זה לא גיהנום. זה גן עדן. אם זה אש של הקדוש ברוך הוא, זה גן עדן. כל הרב של גיהנום זה שלא מרגישים אותו. אם אתה מרגיש אותו, נגמרה הצגה. זהו. רק שאינו מושג. ובאמונה זו, כמו עושים בעלתה את הפרט השני, באמת נעשה הכל טוב גם בגלוי. שאתה מאמין חזק, שכל מה שקורה לך זה טוב, גם אם זה על הפנים, אתה מאמין שזה טוב, ואומר שזה טוב, זה גורם שזה יהיה טוב ממש. שבאמונה זו שמאמין שהרע נדמה בגלוי, כל חלותו מטוב העליות של חוכמתו היא ברך שאינה מושגת, והיא העדן שלמעלה מול הרבה. גן עדן, גן עדן מקבל מבחינת עדן, עדן זה נעלה מגן עדן. הרי באמונה זו נכלל ומתעלה באמת הרע המדובר מטוב העליון גלוי. זה שאתה מאמין בדבר הזה, זה משפיע שאתה תראה את זה כפשוטו גם בעיניים בשריות. ומכאן, שני דברים. כוח הדיבור וכוח האמונה שלך. אדם אומר, מה משנה איך אני מדבר על הדברים? ברית כרותה לשפתיים, דבר חיובי. תדבר חיובי, תן פרשנות חיובית לאירועים בחיים שלך. הרבה, קודם כל, הרבה פעמים הדברים בחיים שלנו תלוי בפרשנות. כי אדם חוזר, עכשיו היה חול המועד. פגשתי חבר, אומר לי, איזה חול המועד על הפנים. אמרתי לו, מה, חזרנו, כל פעם טעינו בתכנון עם המשפחה, יצאנו לטייל, טעת, חזרנו ב-12 בלילה, הייתי גרוע. יש יום אחד פספסתי מניין, יום שאני קמתי מאוחר, שלישי, לא ישנתי נורמלי. אמרתי, רגע, תהיה עלתה עם הילדים, תראה בן אדם, היה לי חול המועד מיוחד, עם משפחה, התערללנו. הוא יכול להגיד אותם דברים, היינו חזרנו בשעות מאוחרות, הילדים נהנו, אתה יודע, קצת היו עצבנים וזה וזה. רוב החיים שלנו באמת זה תמיד פרשנות. אבל גם מתי שבאמת אתה מרגיש שזה רע, תן איזה פרשנות חיובית. כשאתה נותן איזה פרשנות חיובית, הקדוש ברוך הוא אומר שזה יהיה טוב. ייתן השם, וניסה נגלו, ניסה נגלים להיגאל. הקדוש ברוך הוא ירחם על כל עם ישראל, וישתמת נושיע צדקנו. מספרים על הרב משה פיינשטיין, ארצות הברית, שהוא לא היה יושן כל הלילה של אבי ניסן. והיה הרב הוא אומר, נגמר חודש ניסן ולא זכינו. אז אנחנו אחרי כזה רצון, רואים את החשף השם זרוע קודשו, ארץ ישראל, המקום היחיד בעולם לצאת מהקורונה. יש מדינות שיצאו מקורונה, אבל המחירים שהן סגורות זה סין. אין שם קורונה עכשיו, אבל אתה לא יכול להיכנס. שלושה שבועות לבדידות ממשלתית. או יש לי חבר שליח באיזשהו קיימן איילנד. אמר, חיים כרגיל, כי סגור את הקיימן, אתה לא יכול להיכנס. אבל פה בארץ ישראל, אנחנו רואים מול העיניים שלנו נס. נס. ועוד יותר, גם אתה. הפייזר הזה, זה שזה עובד, אתה רואה בארצות באירופה יש את האסטרזנקה הזה. אנשים מפחדים לקחת את זה, כי זה עשה קרישי דם לצעירים, מתו צעירים. אפילו שהמשרד הבריאות העולמי אומר שזה בסדר, בסדר, 30% לא לוקחים את זה. אז אתה לא יוצא מהדבר הזה. פשוט צריך להודות ולהעלה לקדוש ברוך הוא על הניסים.
וזה לא יאומן, אבל אנחנו כל כך לפעמים מתרגלים, זה פרשנות. במקום להגיד, זכינו, קרא ברוך השם, הייתי ביבי, הייתי זה, הייתי זה, הייתי זה. הודו להשם ביבי. הודו להשם ביבי, כאילו חסדו, וזה רואים בעיניים שלנו נס. הרי מתרגלים לאנשים אומרים בדור שאין לנו ניסים, פעם, זה נס, זה נס. מי שלא אומר שזה נס, אין לו שכל. זה לא שאין אמונה, אין לו שכל. להגיד שדווקא שמעתי יהודי סיפר לי, אכל בליל שבת אצלחת מהסרים, בליל הסדר אכל אצלחת מהסרים. ידיד שלי אכל אצלחת מהסרים. אשתו של השר הזה מקרב את המשפחה ואכל אצלו. אז הוא מספר שהוא ישב בלשכת ראש הממשלה, שהוא היה באחד השיחות טלפון עם בורלה, אלמר בורלה, מנכ"ל של פייזר, שם איתו בשיחת טלפון. הוא אומר, בהתחלה, אנחנו נשלח לך 200,000, 100,000. הוא אומר לו ראש הממשלה, 9,000,000. הוא אומר לו, נשלח לך 200,000. הוא אומר לו, 9,000,000, 400,000. הוא אומר לו, 9,000,000. הוא אומר, הוא שמע, השר סיפר לו, שהוא אומר, ככה הייתה השיחה, הוא אומר, אני לא עובד, לא מנהלים שיחה ככה. אתה יודע מה? הוא אומר, לא פוליטיקלי קורקט, כמו תגר בשוק. וזה שזה הצליח, זה... אני אומר, חמרה למעלה תימות על השקיה, צריך להגיד תודה. אבל זה נס אלוקי שאין כדוגמתו. וזה, אנחנו חווים את זה, כולם חיים את זה בכל המועד. אתה רואה, בתי כנסת חוזרים לשקרה, שיעורי תורה חוזרים. תלמודי תורה, דיברתי עכשיו על דרך מיליון תיכון. בתחילת התיכון, בנות הסתובבו ברחובות. אבל, שיעורים חזרו, איפה? משנה שעברה זה היה איתומים, נזכה כבר, אבל אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, איך אומרים, אנחנו לא קונים, אל תקנה אותנו בקטנות. אנחנו רוצים גאולה אמיתית והשנייה בית המקדש השלישי, ונראה, אמן, אמן, אמן. אז אתה רוצה את הצוח? אני רוצה